שלום לכן. ראינו קבוצות, וראינו את פעולות החיתוך והאיחוד שלהן. היום נראה עוד שתי פעולות, הפרש ומשלים. הפרש של שתי קבוצות כולל את כל האיברים ששייכים לאחת מהקבוצות, אבל לא שייכים לקבוצה השנייה. כאילו אנחנו לוקחים את אחת הקבוצות והקבוצה השנייה נותנת בביס. ההגדרה הפורמלית פשוטה. ההפרש בין A ל-B הוא כל האיברים ששייכים ל-A, אבל לא שייכים ל-B. שימו לב שאני משתמש בסימן קצת מוזר עבור הפרש, לא סימן חיסור אלא לוחסן. זה ממשיך את המגמה שלנו לא להשתמש בסימני החשבון הרגילים עבור קבוצות. הנה כמה דוגמאות פשוטות. אם A היא הקבוצה של המספרים 1, 3, 4, בואו נחסר ממנה כל מיני דברים. כשמחסרים את הקבוצה 1, 2, אז המספר 1 מוסר מ-A, והמספר 2 לא רלוונטי, כי הוא לא היה ב-A מלכתחילה. לכן אנחנו נשארים עם הקבוצה 3, 4. כשמחסרים את הקבוצה 1, 2, 3, 4, אז כל המספרים שהיו ב-A מוסרים ממנה. ושוב, זה ש-2 לא היה ב-A לא משפיע על כלום. לא נקבל פה מינוס קבוצה או משהו הזוי כזה. פשוט נשאר עם קבוצה ריקה. אם לעומת זאת, מחסרים מ-A את הקבוצה הריקה, פשוט נשארים עם A עצמה. וכך גם יקרה אם נחסר מ-A קבוצה כלשהי של איברים שאף אחד מהם לא שייך ל-A. עכשיו נעבור לפעולה הבאה שאני רוצה לתאר, משלים. פורמלית, משלים זו בסך הכל דרך מסובכת לומר הפרש. אם X היא קבוצה ו-A היא תת קבוצה של X, אז המשלים של A ביחס ל-X מוגדר להיות פשוט ההפרש X פחות A. אז למה אני נותן לזה שם מיוחד? בגלל האופן שבו בדרך כלל משתמשים בזה. על פי רוב, כשאנחנו מתעסקים עם קבוצות, יש איזשהו הקשר שממנו מגיעים האיברים של הקבוצות הללו. למשל בחדווה, הקבוצות שמדברים עליהן הן קבוצות של מספרים ממשיים, ולכן הן תת קבוצות של קבוצת המספרים הממשיים R. בסיטואציה כזו, בהחלט ייתכן שידברו על המשלים של הקבוצות הללו, בלי להגיד במפורש שזה משלים ביחס ל-R. פשוט יכתבו את המשלים של הקבוצה וזהו. תוך שסומכים על זה שכולם מבינים במובלע שהקבוצה X במקרה הזה היא R. כך גם באופן כללי. אנחנו חושבים על X בתור מין עולם כזה, שכל הקבוצות בדיון הנוכחי שלנו מהוות תת קבוצות שלו, ואז כל פעם שבה עושים משלים בקבוצה כלשהי, זה ביחס ל-X הזה שנמצא ברקע. וכדי שזה יהיה קצת יותר ברור, בואו נראה משפט רלוונטי. המשפט אומר שאם A ו-B הן קבוצות כלשהן, אז ההפרש A פחות B שווה לחיתוך של A עם המשלים של B. אבל המשלים של B ביחס לאיזו קבוצה? זה מה שמובלע כאן ולא נאמר במפורש. ההנחה היא שזה לא משנה ביחס לאיזו קבוצה, כל עוד זו קבוצה שמכילה גם את A וגם את B. למשל האיחוד שלהן, או קבוצה גדולה יותר. אז מה שאני מניח כאן במובלע, הוא שקיימת קבוצה X שמכילה את A ואת B, והמשלים הוא ביחס אליה. עכשיו, ההוכחה היא על ידי החלה דו-כיוונית והיא די קלה. בכיוון אחד, אם X קטן שייך ל-A פחות B, אז על פי ההגדרה, הוא שייך ל-A והוא לא שייך ל-B. אם הוא שייך ל-A, אז בפרט הוא שייך לעולם שלנו, X. אם הוא לא שייך ל-B, אז הוא שייך למשלים של B ביחס לעולם X. ולכן הוא שייך לחיתוך של A ושל המשלים של B. בכיוון השני, אם X שייך לחיתוך של A ושל B משלים, אז הוא שייך גם ל-A וגם ל-B משלים. ולכן בפרט לא שייך ל-B. ולכן שייך ל-A פחות B. וסיימנו. הוכחנו החלה בשני הכיוונים. בפעם הבאה נראה משפט שמערבב את הדברים שלמדנו. איחוד, חיתוך ומשלים. נתראה אז.